שלום, אני ג'ודי פורט. אני מנהלת מכון הקוזמטיקה בקיבוץ בירות יצחק. אנחנו עושים טיפולי פנים, אפילציה, איפור ערב, טיפול באבנים חמות וטיפול ברייקי. במקום שלי אני מטפלת בכל האדם. זה טיפול הוליסטי שלוקח בחשבון את הבן אדם כולו, הטיפוס, ואני מתחשבת בלקוחה שעומדת מולי ואני מתאמת את הטיפול על פי הבן אדם. יש לי טיפול לכל סוגי האור ולכל הגילאים. אני מטפלת גם בילדים בגיל ההתבגרות, אקנה, וגם אנטי-אייג'ינג. המכון שלי מחוץ לעיר, במקום שקט ופסטורלי. יש חנייה ליד הסלון, ואווירה מאוד נינוחה, ואני מטפלת ברוחב לב, ואני אוהבת את מה שאני עושה. מי שבא אליי, זה בן אדם שלם, עולם שלם, ואני מרגישה זכות שהיא נותנת את עצמה לידיים שלי, והיא בוטחת בי ונותנת לי לגעת בה ולטפל בה ולהוציא את היופי שבה.